לא, מה זה, בד וורס? לא, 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 אמרת סקאי לא, וורס. זה סקאי וורס, תרגי, תנשמי, אז הכל למה היה שם, בסדר. למה היה שם זה? להירגע, להירגע, הכל בסדר, מארי. צ'יל, מייט, צ'יל. קחי את החרב, אני מסכים אני לך. לא יודעת מה לעשות. אני לא יודעת מה לעשות. וואי, כמה זמן לא שיחקתי. יש פה חרב מטורפת. הפילו נראה לי אותי. זה טוב. שכחתי מה? איך לפדות. בוא, תהיה גבר. מה עושים? בוא. בוא, תהיה רגע, גבר. איך עולים למעלה? אוי, לא, אוי, לא, שתיים. לא משנה. זה אמור להיות כן? אני לא זוכרת. וואי, אני אשמע... פוק! איפה אתה? עזבי אותי, אין לי כוח. אני בורחת. מה את עושה? מה? למה לא באתי איתי? הם לא יודעים, הם לא יודעים. אומייגאד, את מתה, הולי שיט. הם לא יודעים, הם לא יודעים. מה יש לו? מה? מה? איך הוא ראה אותי? וואי. מה? לא הבנתי איך הוא ראה אותי. לא היה לידי אף אחד וגם התכופפתי. אני לא יודע. לא הבנתי את זה. אם אני צופה בעצמי זה נותן לי צפייה? נראה לי. אני לא יודעת איך לשחק באמת. אבל אתה גונב הכל! מה את רוצה שאני אעשה? חכה. אני יכולה לזרוק עליהם לאבא? או שזה אי אפשר? אוי בלעת. איך זורקים לאבא? לא יודע איך שחקים. למה יש עלינו מה הם סקלט? פשוט נפלו? לא הבנתי. כי זה שלהם. אבל סימון, מה איתי? אני לא יודעת לעשות פרקור. תקפצי. תקפצי. אמרתי לך שאני לא יודעת לעשות פרקור, אני אמרתי. פשוט רצים. הולי שיט. אני רצתי. מה עשיתי לו? מה עשיתי לו? רגע, סימון, תרגע, מה עשית לו? זה מיינקראפט. מה עשיתי לו? מה עשית לו? את לא ראית את וואו, זה? עכשיו אתה צריך לחנוק אותי פה. הולי שיט. איך נפלת? וואי, זה היה חזק. נשארו רק 4 אנשים. זה אני מול מישהו? הנה הוא. זה אתה מול 2 אנשים גם. וואו, לא, וואו, מזיע, וואו. מזיע. וואו, סימון יודעת. הוא אוכל תפוחים. אז איך אתה בונה? תרגע, תנשום. הכל בסדר, תרגע. מה זה 360 מעלות הזה? תראי מה הוא עושה. תראי מה הוא עושה. מה הוא עושה? ביי.